לבן, שחור וצהוב. אלה כל הצבעים שיש לה. איזה ציפורים יפות. הנה נץ, נץ. איפה אתה רואה נץ? הייתי נץ. חמודים הבזבזים האלה. אבל תצלם. אני מצלם. רוצה לתת להם? תן להם את התפוח, תן להם. נתנתי לה. נתת לה את התפוח? כן. תוציא את היד, תשאל. הוא בטח רוצה עוד תפוח. איזה חמודים, הם מסתכלים עליך. יש להם שיניים, תיזהר, תראה איך הוא נכנס. איזה חמוד. חמודי. הם רוצים שתיתן להם עוד תפוח. הם רוצים עוד תפוח אולי, לא? תביא לי עוד תפוח הבא. אין. אין לנו עוד תפוח. לא, סוכריה אסור לתת להם, אל תיתן להם סוכריה. יאללה, בוא נמשיך, תגיד להם שלום. ביי ביי. ביי חיות חמודות, ביי זברות. בטח זה לא הוגן לשנייה. נתת רק לאחת מהם? כן, אחת אחת. הנה, ביי, היא חושבת שיש לך עוד איזה תפוח או משהו. אתה רואה, אין לך מה להציע להם, הן הולכות. הן אוהבות רק לאכול. נכון, הן אוהבות לאכול. הנה נמר שמה. הנה הנמרים, אנחנו רואים אותם. אתה רוצה ללכת מול הנמרים? כן. אתה לא מפחד? לא. אבל הם יכולים לטרוף אותך. לא. אתה חושב שאתה יותר חזק מהם? כן. אני חושב שזה מסוכן, לא? נו, וזהו. להצטחק ביציאה מהאריה, מילה לבדוק מותר. אבא, בוא נלך לשם. אני רוצה להיות ליד אריה. אתה לא יכול להיות ממש קרוב לאריה. עם האוטו. זהו. הנה, אתה רואה אותם שם הולכים אחרי האוטו. וואי. אתה נתן לה ביסלי? נתנתי לה. נתת לה ביסלי? לא, אבל הוא נפל לשם. אז קח, תן לה עוד אחד. תסתכל, שאתה מביא לה ביסלי, נו. כאן. טן, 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 טן. וואי. היא אכלה את זה, כן, היא אכלה. אכלה? רוצה עוד? כן, היא אכלה. טוב, תן לה עוד. תצלם את זה אבל. טוב, תן לה עוד אחד. שנייה, תגיד מתי. נו, תן לה, תן לה. עוד אחד. היא אוכלת? היא אכלה רק אחד. נו, למה היא לא לקחת? הנה, היא אוכלת. וואו, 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 היא אוכלת לי מהאוטו. איך היא אכלה את זה? לא, לך. היא אוהבת את הביסלי. אני לא יודע אם אני קצת לא אאו! היא נסחה אותי. טוב, יאללה, מספיק. היא נסחה אותי. יאללה, רד. אמרתי לך, אתה צריך להיזהר. אין לה שיניים אבל. יאללה, רד, רד. זה רק מקור. רד. יאללה. אבא, איפה זה נעו? היא מחכה, היא רוצה עוד. יאללה, תני לנו לעבור בבקשה. לעבור? אני מחכה שאולי אחד ההיפופוטמים יצא. תראה את הגודל והעוצמה שלהם.
אתה רואה, הנחיריים שלהם מופנים כלפי מעלה, הם מתקררים, מצטננים במים, חם להם כנראה. איזה כיף. כן אורי, שלום לך. מה יש לך להגיד על הספארי עד כה? יש בו הרבה חיות. הרבה חיות, כן. הנה, אנחנו יושבים עכשיו אחרי האוכל. אנחנו צופים פה בחוקים. רואים אותם מבצעים תעלולים. אורי, אני מבקש תרד למטה. אסור לעמוד פה. עוד מעט בשעה 2, עוד כרבע שעה, יש לנו האכלה של סכנאים ופינגווינים. מה אתה מעדיף להאכיל? פינגווין או סכנאים? הנה הסכנאים שם, מה אתה מעדיף להאכיל? סכנאי או פינגווין, אורי?